שבועתו, שבועתו, משימתו, מזלתו, זכורתו. אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו עם מלך משיח בן דוד. קודש עוד עשר, שם אדוני יקרא, אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. הצליחנו, הציע דרכנו, הציע לימודנו, הציע רפואתנו, הציע ישיבתנו, הציע תלמידנו, הציע ביתנו. עזי עצמאנו, עזי עיינינו, עזי הכל ישראל, אחינו שלב אחר, אחר הצלחה. La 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 la
קודש לכל ולא לחושך ובין ישראל לעמים ובין יום השביעי לששת ימי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. בעזרת השם, שנדע לראות במציאות העכשווית את פעולות השם, ומתוך כך לא לפחד ולא לגור מפני איש. וגם אם במקרה עשינו דברים לא טובים, גרנו דברים כאלה, שנדע לקחת עליהם אחריות, ולא להטיל את האחריות על גורמים אחרים, ולא רק לקחת את האחריות ומתוך כך לתקן. ולא רק זה, אלא גם שנדע להמשיך ולהוסיף בעצמנו ביטחון, ביטחון עצמי, ולהאמין בעצמנו שאנחנו יכולים להגיע לדברים גדולים, שהקדוש ברוך הוא ייעד לנו, ומתוך כך להביא גאולה. לעם ולעולם כולו. אמן.